מה שלומכם היום? אני ואמא מעולה, תודה שאתם שואלים. ועכשיו אנחנו הולכים לחתוך תותים, כי תותים זה הדבר הכי טעים בארץ, ואמא משוגעת על זה, נכון? איפה אתם? איפה התותים שלנו? כן! הנה התותים שלנו! תותים! תוציא לי את התותים שאת רוצה שאני אשתוק? הלילה! עכשיו אנחנו מתחילים לשטוף, ואני לא יודע מאיפה להתחיל את כל הבלגן הזה! מישהו יציל אותי! איזה אוכל את הכי אוהבת לאכול בעולם? תותים! אני אוהב הכי הרבה לאכול בעולם, פיצה והמבורגר. איזה אוכל אתם אוהבים לאכול הכי הרבה בעולם? אוי אוי אוי, אוי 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 אוי! למש יום הולדת, ממש בקרוב! מתי יש לך יום הולדת? בלה בשביעי ל... מאי שזה גם תאריך היום הולדת של אמא שלי. את יודעת באיזה צבע הדגל שלנו? כן. באיזה צבע? לבן וכחול. כל הכבוד, אני לא מאמין שאת יודעת את זה. טוב, תעשי כלב, קדימה. עכשיו תעשי חתול, קדימה. מיהו, מיהו, מיהו. אז האמת היא, התחיל לשבר לי מאוד. אמר הזקן, התחיל למאס לי הזקן. אז אני מסכים לך אחד, אבל את יודעת מתי? אחרי ארוחת ערב. אבל בא לי. אני מסכים לך לשמור את זה, טוב? אבל בא לי. אני יודע שבא לך. אבל אני מצטער שאני צריך לבשר לך את זה, אבל לא כל מה שבא לך את מצליחה לקבל. אבל בא לי. טוב, אתם מבינים? זה לא יעזור. אני אגיד 10 פעמים שהיא תקבל אחרי ארוחת ערב, והיא עדיין תרצה לקבל את זה עכשיו. טוב, בזמן ששתפתי את הכלא עם אמא, הלכה בשקט ושקט לחדר. ועברו כבר איזה 10 דקות, וכשיש שקט עם אמא, זה אומר שמשהו קורה, משהו חשוד קורה. אמא, שלום. אני. מה את עושה? אני שובעת אותו, וגם לי אני שובעת. איזה יופי, אמא, אני לא ידעתי שאת כל כך מוכשרת. ואת שובעת גם את הכדור? הוא רוצה להתאפר. רוצה להיות מאפרת שתהיי גדולה? כן. אנחנו הולכים להתקלח. אבל לא בא לי. את רוצה להישאר פה? כן. אמא ומאי לא מחכים לנו. את רוצה לסגור אחריי את הדלת? כן. טוב, אז בואי תסגרי. אבל בואי. אני הולך. טוב, ביי ביי. אני לא חוזר עכשיו, אני הולך לאכול ארוחת ערב עם כל המשפחה. אז אנחנו צריכים ללכת עוד שעה מפה. אני עשיתי תכסיס אחד שזה ללכת ולהשאיר אותה לבד. וזה לא עבד. בשמילק. חזרתי. אבל לא בא לי. אז יש לי רעיון אחר. את תישארי פה, ואני הולך להתקלח ולשחק בצעצועים שלך. את רוצה לבוא איתי? כן, תשים לי משחקים. רק אסתן. אמא, מה עשית למאי? קישטת אותה? איזה ילד יפה אתה, איך אמא קישטה אותך? אין לו עוד מקום בפנים. אין לו. לך אני רוצה? לי? אוי. אולי שאני אעבר אותך. אולי שתאפרי אותי? זה מה ששמו עליי. עכשיו הגיע הזמן ללכת ולנצל את סוף החג וללכת לאכול את מה שכולם פה בבית אוהבים. פיצה! כל הכבוד. כל הכבוד, איזה גמישות. אז בגלל שאנחנו הולכים למערב ראשון, אתם יודעים, יש שם את קניון הזהב, זה אחד הקניונים הכי גדולים במערב. אני הולך לנסות לחפש חולצה יותר מוצלחת, או חולצה... איך אני אגיד את זה? כאילו מורן קנתה לי מתנה ואני מאוד הערכתי את זה. הוא לא אהב את החולצה ובא לו להחליף אותה והוא יושב לידי, אז לא נעים לו להגיד את זה. את לא נעלבת מזה שאני רוצה להחליף את החולצה? לא, ממש לא. אני אמשיך לנסות לקנות לך חולצות ולנסות לקלוע את הטעם שלך, ואם לא תאהב אתה תמיד יכול להחליף, הכל בסדר. אבל את כן קלעת לי לטעם שלי לא מעט פעמים. טוב, אז הגענו למערב ראשון עם מורן החמודה. חמודה, אומרים על הכלבה שלך, אתה אומר חמודה. אוי, איזה כלבה חמודה. פעם באה אני אגיד מורן הסקסית וההורסת, טוב? אנחנו הולכים לאכול חמץ. סתם, זה כבר לא חמץ. אפשר לאכול פיצות, לחם, פיתות, איזה כיף. מה זה הפיצות האלה? אני חייב כזה מגש. תקני לי כזה מגש. כן.
ביי פסח, שלום חבץ. זה המנה שלי הקבועה, תמיד אני לוקח לזניה, למה לקחתי את המנה שלי? כי אני מעתיקנית. אני לקחתי פעם בולונז והיא לקחה לזניה, ואני הולך לגנוב לה, לפחות חצי מהלזניה. Si tu quieres una tajo y lo quieres por ojo, yo te llevo en callao. Vente pa' acá, vente pa' acá, vente pa' acá. אבל נגמר. נגמר, אני לא יכול לקבל ביס אחד אחרון. אבל נגמר. אין פיצה. אמא החליטה לעזור לי, תראו איזה עוזרת מצטיינת יש לי. עכשיו זה עונת הקיץ, אתה צריך לחשוב על זה, לקחת את זה בחשבון. וואו, איזה נעליים יפות. אהבתי, אני ממש הרבה זמן מחפש נעליים. טוב, כרגיל אני בעייתי בבגדים. הפרצוף של מורן. Nothing else to give but love. Would that even be enough? Tell me, tell me, tell me. Y'all me need to know. איך האופציה השלישית? זאת היא חולצה יפה? כן, אני יפה לך. טוב, תראו, אני חושב שאמא צודקת. זאת חולצה ממש יפה. יכול להיות את הבירועים. כסבא? את זאת היא לקחת? כן. טוב, זה מחליטה ואני הולך לבצע. אני שמח, יש לי חולצה חדשה. את רואה מורן שעושים איתי קניות, זה צ'יק צ'אק. זה הרגיש לך צ'יק צ'אק. זה מה זה היה צ'יק צ'אק? חצי שעה. הלכתי, עשיתי סיבוב, נכנסתי לחדר הלבשה, מדדתי את שלושתם, בחרתי אחת, יצאתי החוצה. הכל יחסי בחיים, מורן. הכל יחסי. אין ספק. יש דבר כזה שנקרא פלייד, וזה חולצה משובצת. זה בכל דוגמה או רק לבן, אדום ושחור? לא, כל דוגמה, כל המשובץ סטייל שברברי הכניסו בזמנו. סיימנו בתחנה מספר 2 שלנו. רואים רק אותך, אתה מודע לזה. לא נכון. אני פה למטה. בדרך לתחנה. לאט לאט אמושי. מספר 3, שהיא... אייס קרים. אז הנה הגענו לגלידה הכי טובה בראשון, היא נקראת גלידה דלי קרים, ואנחנו מתים עליה, היא טעימה, והיא בטח גם משמינה. אבל אני כנראה לא אזמין גלידה היום. מה? כן. די. אכלתי יותר מדי בחג הזה, אני לא מאמין. ואני חושבת שכדאי שאני ארפה. אני לא. זה הזמן שלי להרפות. די, את רצינית? לא כיף איתך. תמיד כשאנחנו מגיעים לפה מפורק פה באנשים, אנחנו אף פעם לא יושבים בפנים. כנראה שזה בגלל שיש מימונה היום, אז יש מקומות. למה לא כל יום מימונה? בקיצור, אני הולך לשכנע את מורן לאכול איתי גלידה. בא לי גם. נתתי לו כבר יוגורט בבית. נכון? רוצה תות אחד, אמא? אז כמו שהולך המשפט הקבוע, לכל שבת יש מוצאי שבת. אז אתמול היה כיף, אכלנו המון המון אוכל, פיצות, גלידות. בשביל זה אני הולך עכשיו לחדר כושר. וחוץ מזה שאני הולך לחדר כושר, אני חייב לעזור למורן לפני שהיא טסה. ואני מת לדאוג לה שהיא תטוס כמו שצריך, ולא תצטרך לדאוג, ולא יהיה לה מחסור בשום דבר. אז קודם כל צריך לדאוג לכסף לבזבוזים. אז הכסף בידינו, ועכשיו אפשר להתחיל את הבזבוזים. סתם, אני לא הולך להתחיל שום בזבוזים. אז מעניין מה היא תקנה. אולי גם אני אקבל איזה מתנה, איזה צ'ופר. אז בקיצור, מורן, אם את רואה את זה, תנוחי הרבה, תמלאי מצברים, ותחזרי אלינו עם כוחות מחודשים, כי אנחנו מאוד מאוד זקוקים לך פה בחזרה בישראל. יש להם הפיזיותרפיה, אז אני הולך לסייע שם ממה שאני יכול. וחוץ מזה, הערב אני נוסע למודיעין, אני אמור לעבוד שם מחר, אז אני הולך לראות את המקום שאני הולך לעבוד בו. לפי מה שראיתי באינטרנט, המקום מאוד מאוד נחמד, אבל עדיין אני רוצה לנסוע לשם כדי לראות את המקום, לראות איזה ציוד אני צריך להביא, להכיר את האנשים, לראות את האווירה, לשמוע את המוזיקה. טוב, איזה גזור, אני שכחתי משהו אחרון אחרון שאני חייב להביא למורן, כבר עליתי למעלה וירדתי, צריך להביא לה את המתן מהאוטו. ועשינו פיזיותרפיה, ואמא השתעלה. בואי תעשי שיעול אחד קטן. שמעתם? אמא יודעת להשתעל, והיא אוהבת להשתעל. ועכשיו אנחנו הולכים להכין לאמא מה? לחמניה עם קסטמה, חומוס, חסה. עכשיו תנערי את זה, תנערי את החסה. וואי וואי וואי, השפרצת עליי! וואי, איזה לחמניה טובה, היא טרייה. רוצה עכשיו שאני אשים חומוס? כן! את רוצה תפוח אדמה בפנים? ובטטה, את רוצה בטטה בפנים? היי סלרי, ראש סלרי את רוצה? טוב, תסדרי יפה יפה ככה בפנים. את הלחמניה תסגרי.
אז גם השבוע אני רוצה לציין את אחת העוקבות שלי, הודיה לייף, שהראה איור מאוד מאוד יפה שנגע אל ליבי, איור שלי ושל מיילו, אז תודה רבה הודיה לייף. חייבים לקלוט את זה. היא לקחה את הסנדוויץ' שלה עם הצלחת והלכה לאן. בואו תראו. כי... אמא, איפה החלטת להתיישב יפה שלי? מה? נה. אני אשב על הכיסא הזה. אוי, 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 פיצי, תראו! ייקח את זה. ואיפה אני... אתה תשב פה. אוי, את מתחשבת בי, איזה... זה גדול. אוי, זה כבר הרבה יותר נוח לי.